זה השם שהערבים קוראים להר הבית. הר ההיכל. הר המקדש. ולא הכוונה למסגד שלהם. יש להם ארגון טרור שלהם, שנקרא נאמני בית המקדש. אנסר בית אל-מקדש. זה ארגון ששייך לדאש, שנמצא עכשיו בסיני. זה שהפיל את המטוס הרוסי. הם נקראים, קוראים לעצמם נאמני בית המקדש. נאמני בית המקדש. והם, כאילו בעיני רוחם, להקים מחדש בית המקדש. הזוי. עבד אל-קאדר חוסייני, זה שהיה מפקד של הלגיון הבריטי בתש"ח, גם כן, איך קרא לעצמו? המפקד של אל-ג'יאד אל-מקדס. הג'יאד של בית המקדש. זה שמות שערבים קוראים לעצמם. לא יאומן, אה? לא יאומן הדבר הזה. אבל עד שאנחנו ניגשים אליהם, צריך לזכור דבר מעניין, שבתחילת ההתיישבות של יהודים כאן בארץ ישראל, היה ניסיון של נוצרים להקים בית מקדש. אנחנו כולנו מכירים, שמענו על הטמפלרים. מה זה טמפלרים? טמפלרים זה נאמני המקדש. נוצרים שבהנהגת קיסרית גרמניה, אוגוסטה ויקטוריה קראו לה, אשתו של המלך של קיסר גרמניה, הם באים לארץ ישראל, מקיימים פה התיישבות בכמה וכמה מקומות, לשם כך הם זונחים הרבה מעיקרי הדת הנוצרית. למשל, הם לא מאמינים, לא האמינו שישו הוא אלוקי, כל מיני דברים. הם פשוט זנחו את אמוני הדת, הרבה דברים ששייכים, נחשבים עיקרי דת אצלהם, הם זנחו אותם. לא היה להם כמרים, לא היה להם כנסיות, וכלום. הם עשו את כל זה, עלו לארץ ישראל, הקימו פה יישובים, הכל בהנהגת הקיסרות הגדולה ביותר באירופה. וכל זה, בשביל מה? בשביל להקים בית מקדש. נוצרים. אלה הם מוסלמים, אלה נוצרים. הם רוצים להקים בית מקדש, מקימים ארגונים לצורך זה, מגייסים את מה, ואיפה אנחנו? תראו איפה הם. הם לא מתבלבלים. הם אומרים מפורש, ארגון להקמת בית מקדש. נוצרים ומוסלמים. הדבר הזה, אני מזכיר אותו כדי להבין, מה שהתחלנו מקודם, שגם האויבים שלנו, גם האויבים הכי מרים שלנו, יודעים את הערך הגדול של בית המקדש. אלא מה? הם אנשים למשוך את זה לעצמם. זה לא שהם מתעלמים מערך בית המקדש, יודעים את ערכו של בית המקדש. גם הנוצרים וגם המוסלמים. יודעים ורוצים אותו. יודעים שזה מקור השפע.